שלום רב, כאן שוב סרגי צ'רניאק וברלין המובילין. היום אנחנו נדבר איתכם על אייגן בדאף קיונדיגונג, או במילים עבריות פשוטות, ביטול חוזה הסחירות בגין שימוש פרטי. בגרמניה, בערים הגדולות כגון ברלין, המבורג, פרנקפורט, מינכן, יש כרגע שני שווקי נדלן נפרדים. אפשר לדבר על שוק נדלן של דירות פנויות, מוכנות לכניסה מיידית של הבעלים. הם ימשיכו לעלות במחיר גם בעתיד, וגם מדובר בשוק השני של דירות מושכרות. רוב הדירות בגרמניה מושכרות לתקופה אינסופית. הרבה קונים חושבים שעכשיו הם יקנו דירה במחיר טוב, זול, ויפטרו את הדייר, יבטלו את חוזה הסחירות בגין שימוש הפרטי. חבר'ה, אל תמהרו. תבדקו טוב טוב את הניירות שקיבלתם בעת רכישת הדירה, או לפני רכישת הדירה, ותשימו לב על כמה דברים. קודם כל, האם חוזה הסחירות ישן לפחות ביום אחד מהסכם חלוקה? חוזה הסחירות בגרמנית מתפתחק, ההסכם חלוקה טלונג זה הקליירונג. אם חוזה הסחירות לפחות ביום אחד ישן מהסכם חלוקה, אז אתם תצטרכו לחכות לפינוי של הדייר לפחות 10 שנים ו-9 חודשים. תזהרו. דבר שני שאתם צריכים לשים לב עליו, זה שוב תאריך של חתימת ההסכם, הסכם הסחירות. אם החוזה נחתם ב-2001 וקודם לכן, תקראו טוב טוב את תנאי הביטול של החוזה. אם חוזה נחתם אחרי שנת 2001, אז אתם צריכים לספור את משך סחירות בפועל. אם דייר גר בדירה פחות מ5 שנים, אז אפשר לפנות אותו תוך 3 חודשים. אם דייר גר בדירה יותר מ5 שנים, אבל פחות מ8 שנים, אפשר לפנות אותו תוך 6 חודשים. אם דייר גר בדירה יותר מ8 חודשים, אתם תצטרכו לחכות 9 חודשים. אבל תשימו לב, ייתכן שדייר לא יסכים להתפנות וירער. אז תצטרכו לחכות עד שבית משפט יחליט מי צודק. אם בית משפט יחליט שאתם לא יכולים לדרוש פינוי מיידי של הדירה, אז זה קורה במקרים של בדידות של הדייר, זה קורה במקרים שהדייר הוא הורה חד-הורי לילדים, זה גם קורה במקרים שהדייר הוא נתמך סעד, זה קורה במקרים שהדייר הוא חולה, קורה במקרים שדייר הוא זקן, וגם שימוש עצמי שלכם הוא מתאפשר רק אם אתם בעצמכם רוצים לגור בדירה, או להכניס לדירה בן משק או בן משפחה מדרגה ראשונה. כלומר, בן זוג, בת זוג, ילדים, הורים, אחים אחיות. לא יותר מזה. אז תשימו לב, תתייעצו אם יש לכם שאלות. תודה רבה.